הרצונות, המחשבות והמעשים שלנו משפיעים זה על זה באופן בלתי נמנע. החוק הזה מחבר את כל הפרטים במערכת האנושית, בכל רמה ובכל רגע נתון. כל אינטראקציה היא תוצאה של החוק הזה. כאשר אדם ממוקד בטובתו האישית, הוא משפיע על אחרים לפעול באופן דומה. וכך נוצרים קונפליקטים במערכת. ברמה הגלובלית, הקונפליקטים מוגברים פי כמה וכמה. הקשר ההדדי קבוע. יחסו של האדם הוא זה שיכול להשתנות. יוצא מכאן ששינוי הגישה מדאגה עצמית לדאגה גלובלית משפיע בצורה חיובית על המערכת כולה ומבטיח את קיומה. זהו חוק התלות ההדדית. But at the end of the day, we all have bigger problems, right?